ביום ראשון השבוע נבחר פורום ועד ההורים המרכזי של בתי הספר באילת. בראש הפורום תעמוד סיגל טלקר, יושבת ראש ועד ההורים בבית הספר היסודי יעלים. טלקר תחליף את אתי סבן, שכיהנה בתפקיד בשלוש השנים האחרונות, וזאת לאחר שגברה על אריה פאבר, ששימש בתפקיד בעבר. בהמשך הערב הוא עברה סקירה על מערכת החינוך, בדגש על תוכניות ייחודיות בבתי הספר, והמשתתפים נהנו מקטעי נגינה בחצוצרה, בביצוע תלמידי הקונסרבטוריון. ראש העירייה וראש מנהל שחק ברכו את הזוכים ויחלו להם הצלחה רבה. אנחנו נעריך את התקופה ונאחל הצלחה להמשיכים והשרשרת נמשכת. אני יכול להגיד באחריות ובוודאות מלאה שאוכלוסיית ההורים יש לה שיקול דעת. אני רוצה לומר שהנבחרים בהחלט מי יותר ותיק ומי פחות ותיק הוכיחו את רצינות הכוונות שלהם לקדם את מערכת החינוך מעלה בתפקיד שלהם כהורים, כיושבי ראש ועדי הורים. אני חושבת שהתפקיד של היו"ר זה קודם כל לגשר, להיות הגישור בין ההנהלה לבין ההורים, לקדם את ההורים בצורה רגועה, טובה, ולדאוג לזה שהילדים שלנו יקבלו את מה שמגיע להם, ושההורים יקבלו את הזכויות שלהם.